עבודת השם, מאמר ל"ט. חוסה השם עלינו ברחמך ואל תתננו ביד אכזרים. אנו אומרים בסליחות, שמע קולנו אדוני אלוהינו, חוס ורחם עלינו וקבל ברחמים וברצון את תפילתנו. ובתחנון של יום שני ויום חמישי אנו אומרים, חוסה השם עלינו ברחמך ואל תתננו בידי אכזרים. למה יאמרו הגויים עיינה אלוקיהם וכל קולנו תשמע ותחון ואל תתשנו ביד אויבינו למחות את שמנו וכל. ובכל זאת שמך לא שכחנו, נא אל תשכחנו. יש להבין את מה שמסיים. ובכל זאת שמך לא שכחנו, נא אל תשכחנו. משמע שהטעם שאנו מבקשים מהשם יעזור לנו, ומשום שבכל זאת שמך לא שכחנו, שבשביל זה אנו אומרים או מבקשים, נא אל תשכחנו. זו המובאה והסברה. ועליה שאל שאלה, ואתה ייתן לנו יסוד שדרכו נוכל להבין תשובה לשאלה הזו. מה השאלה? מדוע היסוד לבקשתנו מהבורא שיסלח לנו הוא שאנחנו את שמו בכל זאת לא שכחנו. ובכדי להבין את הנ"ל צריכים לדעת מי הם הגויים ששואלים שאלת הכפירה. רוצה לומר כפי שאנו אומרים, למה יאמרו הגויים עיינה אלוקיהם? אז מי הגויים האלה? וגם יש להבין מה שאנו אומרים להשם, ואל תתננו בידי אכזרים. מי הם האכזרים? ועוד שמשמע אם לא היינו נמסרים בידי אכזרים בגלות, לא היה נורא כל כך. ולא היינו צריכים להתפלל להוציא אותנו מהגלות של הגויים. ונבהר את זה על פי דרכנו. הנה ידוע שנעשה צמצום והסתר על הרצון לקבל. והיות שאנחנו נולדנו ברצון לקבל, ורק הרצון לקבל לתועלת עצמנו מגולה אצלנו, והוא שנותן לנו להבין שלא כדאי לעבוד, אלא רק לתועלת עצמו. על כן, על ידי זה שאנו משועבדים לתועלת עצמנו, לסוג המחשבה הזה, סוג ההרגשה שמכריח אותנו לחשוב אך ורק על עצמנו, אנו מרוחקים מהשם, מטעם שהצמצום קבע חוק שאין אפשרות לקבל כאשר אנו חושבים רק על עצמנו. כידוע שעניין קירוב וריחוק, הכוונה על שינוי צורה והשתוות הצורה. ומשום זה בזמן שהאדם משוקע באהבה עצמית, הוא נפרד מחיי החיים, וממילא לא יכול להרגיש את טעם של תורה ומצוות. כי רק בזמן שהוא מאמין, שהוא מקיים מצוות הבורא,
ולא לתועלת עצמו, אז הוא יכול להיות דבוק בנותן התורה. והיות ונותן התורה, דהיינו הבורא יתברך, הוא מקור החיים, אז הוא מרגיש את טעם החיים. והתורה נקראת אצלו תורת חיים, ואז מקוים מה שכתוב, כי הוא חייכם ואורך ימיכם. אבל בזמן הפירוד, הכל חושך אצלו. הגם שחז"ל אמרו, לעולם יעסוק אדם בתורה ומצוות, שלא לשמה, או מתוך שלא לשמה יבוא לשמה, אבל גם בזה יש הרבה תנאים במעבר ללשמה. ביכולת של המעבר מתוך שלא לשמה לבוא לשמה, אומר יש הרבה תנאים. קודם כל, צריך שיהיה לו צורך לבוא לשמה. כי האדם חושב, מה אני מפסיד? שאני עוסק שלא לשמה. שבשביל זה, בכדי להגיע לשמה, אני תמיד צריך לזכור שהסיבה שבגללה אני לומד שלא לשמה, היא לא בשביל שאקבל שכר גשמי או רוחני, אלא מטעם שעל ידי זה אזכה להגיע למדרגת לשמה. אז על כן הוא שואל, מה הרוויח מזה? מה הרוויח מזה שאני צריך לעבוד תמיד עם התנאי הזה, שגם כשאני עובד שלא לשמה זה בשביל להגיע ללשמה. למה שאני לא אשאר במחשבה של לא לשמה? כי כך נוח לי וככה טוב לי, מה אני מפסיד? ואז מתעוררת אצלו עוד שאלה. כי הרי הגוף שלו רוצה להגיע ללשמה, היות וזה מבטל את שליטת רצונות הגוף על רצונות הנשמה. מגביר את השאלות כדי לעורר ספק ולהמשיך בשליטתו הוא על הנשמה. וכי דבר שלא חסר לי, אני צריך לתת עליו יגיעה. נראה לא חסר לי לשמה. איני חש מה זה, איני יודע מה זה. כל פעם כאשר מנסים לתאר לי את הדבר, איני רואה שאני שואף אליו. אולי לאור שמבטיחים בגינו, יש לי רצון גדול. אבל אני לא רואה שאני רוצה את היגיעה הכרוכה בכך, ואני גם יודע אם אני אוכל להגיע לכך אי פעם. זה שבא ואומר הגוף, מה אני ארוויח? בזה שאתה רוצה לעבוד על מנת להשפיע, אני אקרא לשמה. שאתה מבקש ממני, מהגוף, שאתן יגיעה בשלו לשמה. ואתה מבטיח לי שאני אקבל ללשמה, מה זה יוסיף לי? ובאמת, הוא להפך. אם הוא אומר לגוף שלו, תעסוק בתורה ומצוות שלא לשמה, שזוהי סיבה שעל ידי זה תגיע ללשמה, אז בטח הגוף מפריע לו. אם זו מטרתו להגיע ללשמה, והוא מביא לו הרבה תירוצים שלא יוכל לעבוד את העבודה, זה שלא לשמה. מדוע הגוף אינו מאפשר את זאת העבודה? כי הגוף פוחד שהם יגיעו ללשמה. מה שאין כן אלו סוג אנשים שלא לומדים על הכוונה בכדי להגיע ללשמה. זאת אומרת שהם עוסקים בתורה ומצוות. משום שהקדוש ברוך הוא ציווה עליהם לקיים את התורה ומצוות שלו.
ותמורת זה יקבלו שכר בעולם הבא. משמע שעבודתם היא לשם שכר, ולא כדי להגיע ללשמה. הם לא יודעים מה זה, הם לא חושבים מזה, הם יודעים שהם יקבלו שכר בעולם הבא, וזו תכלית עבודתם. זו הסיבה שלשמה הם מוכנים להתייגע ולהזיז את גופם. אבל אין הם מכוונים בעת הלימוד התורה שהם לומדים, בכדי שיצאו מאהבה עצמית, ויוכלו לקיים תורה ומצוות בעל מנת להשפיע. ולפי זה יוצא, היות שהם אינם הולכים נגד הגוף, שהגוף הוא הנקרא אהבה עצמית, משום זה אין הגוף מתנגד כל כך לקיים תורה ומצוות, כי דעתו של הגוף שהכל יישאר ברשות שלו. היינו באהבה עצמית. מה שאין כן אלו אנשים שמכוונים בעת התעסקותם בתורה ומצוות, שהם רוצים על ידם לזכות ללשמה, לכן גם שלא לשמה קשה להם לקיים. כי הגוף מפחד, אולי הוא יפסיד את כל האהבה העצמית. והאדם יעשה הכל לשם שמיים, ולא ישאיר בידי הגוף שום דבר. יוצא מכך שכלפי חוץ האנשים שרוצים לעבוד ללשמה, הם נראים כפחות מאותם אלו שרוצים לעסוק רק בשלו לשמה. ויוצא שהעבודה שלהם, של אלו שרוצים לעבוד בשלו לשמה בכדי להגיע ללשמה, היא יותר קשה ונראית כפחות טובה. כך נראה על פי מבחן התוצאה החיצונית. ועל כן הגוף בא ואומר, מבחן התוצאה קובע. הגוף רואה שלא מרוויחים מזה שום דבר. ואם כך, לא כדאי לעסוק בעבודה כזאת, אפילו בשלו לשמה. נמצא שיש הבדל גם בשלו לשמה עצמו. בין שלו לשמה לבין לשמה ודאי יש הבדל. אבל יש הבדל גם בשלו לשמה. כי יש כאלה שעובדים בשלו לשמה ומרגישים שאפילו זה הם לא יכולים לעשות. ויש כאלה שעובדים בשלו לשמה ומרגישים כוח גדול מאוד לעבוד את העבודה בשלו לשמה. ודווקא אלו שמרגישים שאפילו שלא לשמה הם לא יכולים לעשות, זה משום שהם רוצים להגיע ללשמה, והגוף מתנגד אף לזאת. וזה כמו המשל עם הפולנים והגרמנים. נמצא שיש הבדל גם בשלו לשמה עצמו. זאת אומרת, בהכוונה עצמה זה שלו לשמה. שאם הכוונה להישאר בתוך השלו לשמה, ולא ללכת הלאה, היינו להגיע ללשמה, אז האדם יכול להיות מתמיד בלימוד התורה. וללמוד גם 18 שעות ביום. ולעשות מעשים שנראים הקרבה גדולה מאוד. והגוף לא מפריע לו. אמנם הוא מרגיש שזה מאמץ, אבל המאמץ הזה, הוא מרגיש בו גם הרבה מאוד כוחות של עשייה. כי אין לו התנגדות אמיתית מצד הגוף. מה שאין כן, אם הוא מכוון. בעת התעסקותו בשלו לשמה. שעל ידי זה יגיע לשמה, שזה נגד דעתו של הגוף, אז הגוף יתנגד. זה נכון. שהוא במצב הזה עוסק בשלו לשמה. ולכאורה יש שאלה כלפי הגוף. מדוע שהגוף יפריע לו כל זמן שהוא עדיין עוסק בשלו לשמה? אבל היות שהמטרה היא להגיע ללשמה, אז הגוף רוצה לעצור אותו עוד בתחילת דרכו.
לכן על כל תנועה ותנועה הגוף מתנגד ונותן הפרעות על כל דבר קטן. זאת אומרת שאלו אנשים שלא הולכים על המטרה בכדי להגיע ללשמה, צוחקים כשמסתכלים על ההפרעות שיש לאנשים. שכן הולכים על הדרך להגיע ללשמה, כי אומרים עליהם שאינם מבינים אותם, שעל כל דבר הם חושבים שזה הר גבוה. וכל דבר קטן נעשה נגדם, כן נגדם, למחסום גדול. וצריכים התגברות גדולה על כל תנועה ותנועה. ואומרים עליהם, תסתכלו בעצמכם, על הדרך שלכם. איך שהיא דרך לא מוצלחת. ואנחנו ברוך השם לומדים ומתפללים, ואין שום שליטה לגוף שיהיה לו יכולת להפריע לנו מלעסוק בתורה ומצוות. ואנחנו מגיעים בזמן, ועושים את הכל באופן מדויק, ואנחנו תמיד מכינים שיעורי בית, ואת מה שקבענו לעצמנו אנחנו עושים. ואתם יכולים לראות שאנחנו מוכנים לוותר מעצמנו הרבה מאוד, ולעיתים אפילו לישון מעט מאוד. ואנחנו יכולים כל כולנו להתגייס, וברגע שהרב שלנו אומר לנו דבר, אנחנו בעיניים עצומות מיד עושים את הדבר. ואנו יודעים שכולם צריכים ללכת אחרי הרב בעיניים עצומות, כי יש שכר על זה בעולם הבא. והכוחות הם גדולים, ואתם. עם הדרך שלכם, אתם בעצמכם אומרים שכל דבר שאתם עושים, כאילו כבשתם הר גבוה. ומדוע כך הדבר? האם אין זו הוכחה שהדרך שלכם לא טובה? ופה יש צורך להבחין הבחנה חשובה. המשפט ההפוך פה הוא לא נכון. דהיינו, מי שקשה לו לעשות אפילו דבר קטן, דהיינו אפילו שלא לשמה אינו רוצה, אין זה אומר שהוא מחפש לעשות ללשמה. כך שאל יתדרו הטווסים בעלי הצוואר הזקוף, לומר, תראה, אני לא עושה שום דבר, אבל זה בגלל שאני רוצה ללשמה, בגלל זה הכל קשה לי. יש אנשים שאפילו שלא לשמה קשה להם. וזו לא ראיה שאם קשה לבן אדם כל דבר, זה אומר שהוא רוצה את הדברים בלשמה. וזה אדם יכול להבחין בתוך עצמו. האם הוא עושה מאמץ גדול ועצום מתוך נפשו, ואז קשה לו אפילו דבר קטן, כי הוא יודע שכל דבר קטן זה עבודת השם גדולה, ועל כל דבר קטן הוא צריך מאמץ גדול, לא רק מבחינה חיצונית, אלא מבחינה פנימית, מבחינה נפשית. וההבחנה הזאת שאומר לנו פה הרבש, גרמה להרבה מאוד אנשים לשחק משחק חיצוני כאילו הם לא רוצים לעשות שום דבר. לא כי הם רוצים וקשה להם, כי הגוף מתנגד על כל דבר ודבר, אלא כי באמת הם לא רוצים. הם לא מוכנים לוותר על שום דבר, אפילו בשביל שלא לשמה. מכיוון שתאוותם לא מגיעה אלא עד קצה הפעם ולא יותר. והם אינם יכולים לוותר על שום דבר באמת. לא מפני שהגוף מתנגד, אלא הגוף מתנגד אפילו להיות בהמה משוכללת שמוכנה לדחות את השכר לשלב יותר מאוחר, אלא הם רוצים את הכל כאן ומיד, כמו הבהמות הנמוכות בדרגה. ואין מהם אנחנו מדברים בכלל, ואל לו לאף אחד לקחת את המאמר הזה ולהפוך אותו לדבר אחר לגמרי, וראינו כזאת לא מעט. כך שאף אחד אסור שיתהדר בנוצותיו ויזקוף צווארו, כי רק לשחיטה זה נועד. אחרי נחזור על ההבחנה פה.
אמנם ההבחנה היא שמי שהולך בלשמה, אפילו דבר קטן קשה לו. אבל זה לא אומר שמי שכל דבר קטן קשה לו, הוא הולך בלשמה. וההבחנה השנייה היא שאלה שהולכים בשלא לשמה, יש להם הרבה כוחות לעשות את העבודה, והם נראים כיותר מוצלחים מבחינה חיצונית. אפשר לדמות זה, מה שאמרו רבותינו ז"ל, בסוכה נ"ב עמוד א'. לעתיד לבוא מביאו הקדוש ברוך הוא ליצר הרע, ושוחטו בפני הצדיקים ובפני הרשעים. צדיקים נדמה להם כהר גבוה, ורשעים נדמה להם כחוט השערה וכו'. וגם שם מדברים לעתיד לבוא, אבל דוגמה יכולים לקבל משם. דהיינו, לפרש כאן שאלו שכוונתם לבוא לשמה הם בבחינת צדיקים. כי המטרה שלהם היא להיות צדיק, שפירושו שכל כוונתו היא רק לשם שמיים. ואצלם נחשב היצר להר גבוה כזה. ואלו שאין להם המטרה להגיע ללשמה, היינו לצאת מאהבה עצמית, הם בבחינת רשע. מטעם שהרע הנקרא מקבל על מנת לקבל נשאר אצלם. כי הם בעצמם אומרים שלא רוצים לצאת מאהבה עצמית. ואצלהם היצר הרע נראה כחוט השערה, והם שואלים מה הבעיה לעשות את הדברים האלה. וזה דומה בערך למעשה שמספרים על רבי בוני מבשיסחה זצ"ל, ששאלו אותו בעיר דנציג במדינת גרמניה, מדוע היהודים בפולניה הם שקרנים והולכים במלבושים מלוכלכים, מה שאין כן היהודים בגרמניה הם אנשי אמת והולכים במלבושים נקיים. רבי בוני השיב, זה כמו שלמדנו בעבודה זרה, דף כ"א עמוד ב', אמר רבי פנחס בן יאיר, תורה מביאה לידי זהירות וכו', נקיות מביא לידי פרישות וכו', יראת חטא מביאה לידי קדושה. אילה זאת, כשבני גרמניה התחילו בנקיות, בא עליהם היצר הרע ואמר להם, אני לא אתן לכם לעסוק בנקיות, כי נקיות מביאה לשאר הדברים עד שמגיעים לקדושה. אם כך, אתם רוצים שאני אתן לכם להגיע לקדושה? זה לא יהיה. זה נגד רצונות הגוף. ומה יכלו לעשות? היות שהם השתוקקו לנקיות, אז הם הבטיחו לו, ליצר הרע, שאם יפסיק להפריע בעבודת הנקיות, אז הם לא ילכו הלאה. ואין לו מה לפחד, שהם יגיעו לקדושה, כי הם אנשי אמת. ומשום זה אנשי גרמניה הם הולכים בנקיות, כי היצר הרע לא מפריע להם, בדומה לאותם שהולכים בשלא לשמה, שלא בכדי להגיע ללשמה. הם הבטיחו ליצר הרע, אנחנו נשארים בשלא לשמה, אין לנו שום מטרה להגיע לקדושה, אלא שלא לשמה הוא ענייננו. ואז היצר הרע חדל מלהפריע להם. כשראה יצר הרע שאנשי פולניה עוסקים בנקיות גם כן, בא יצר הרע ורצה להפריע להם, מטעם שפחד שהם יבואו לקדושה, כי כידוע, כפי שלמדנו, בעבודה זרה, כפי שאמר רבי פנחס בן יאיר,
שתורה מביאה לידי זהירות וכו', עד שמגיעים לקדושה. אז הם אמרו לו, כמו שאמרו לו הגרמנים, מדוע אתה מפריע לנו? אנחנו לא נלך הלאה. דיינו נשאר בשלא לשמה, נשאר רק בנקיות. אבל מה עשו? כשהוא הלך מהם, אז הם המשיכו הלאה, עד שהגיעו לידי קדושה. הם שיקרו לו, ליצר הרע. הם שיקרו את השקרן. זה יפה לשקר את השקרן? מאוד. וכיוון שהיצר הרע שהם שקרנים, לכן תכף לחם עמהם על הנקיות. לכן היות שאנשי פולניה הם שקרנים, קשה להם ללכת בנקיות, כי הם רוצים לשקר גם את השקרן. אז השקרן מפריע להם אפילו לדברים הקטנים. באותו אופן יש להבין את עניין של אלו העוסקים בשלא לשמה. ואומרים שחז"ל הבטיחו לנו שמתוך שלא לשמה באים לשמה. ולכן אין לנו להרבות יגיעות בכדי להגיע ללשמה, אלא סוף הכבוד לבוא. אם כך, מה שיש דעה שצריכים לזכור תמיד שכל מה שאנחנו עוסקים בתורה ומצוות בכדי להגיע לשם שמיים, וזהו השכר שלנו, ולזה אנו מצפים, אין לנו עסק עם דעות אלו. אומרים אותם אלה שרוצים להגיע בשלא לשמה, כדוגמת הגרמנים במשל. אלא לנו לעסוק בשלא לשמה, ואנחנו לא צריכים להתעסק בלהגיע לשמה, סוף הכבוד לבוא. כמו שהבטיחו לנו חז"ל כנ"ל, ואנחנו לא צריכים להיות טרודים בכך. ודומה גם העניין למעשה החיצוני והפנימיות. הם אומרים, אין לנו צריכים להתאמץ כל כך במעשה הפנימי או במחשבות הפנימיות. די לנו שנעשה את המעשה החיצוני, ואם נעשה את המעשה החיצוני, די לנו, הפנימיות תגיע ממילא. לא צריכים להתעסק עם זה כל כך הרבה. ולכן אין היצר הרע בא להפריע להם מלעסוק בשלא לשמה. כיוון שהוא רואה שאין להם בכלל השתוקקות להגיע ללשמה. לכן הוא לא מפריע להם כנ"ל. כנזכר קודם במשל, במעשה של הרבי, רבי בוני מפשיסחה, זכר צדיק לברכה.